היי חברים, הסיפור שאני עומד לספר לכם היום הוא אחד הסיפורים הכי מרגשים, הכי כואבים והכי מלמדים ששמעתי אי פעם. זה סיפור על רחל לוי, אישה בת 68 מירושלים שגילתה שהיא חולה בסרטן במצב מתקדם. הרופאים נתנו לה 6 חודשים לחיות. ורחל, כאישה חכמה ומנוסה, הבינה שהגיע הזמן לקבל החלטה קשה. למי להשאיר את הירושה שלה? יש לה 3 ילדים, והיא לא יודעת איזה מהם באמת אוהב אותה, ואיזה מהם רק מחכה לכסף. אז רחל עשתה משהו קיצוני, משהו שרוב האנשים לא היו מעיזים לעשות. היא התחפשה לקבצנית, והלכה לבדוק כל אחד מהילדים שלה בנפרד, בלי שידעו מי היא. והיא רצתה לראות מי באמת טוב לב, מי באמת יעזור לזר. כי אם הילד שלה לא יעזור לקבצנית ברחוב, איך היא יכולה לסמוך עליו לטפל במשפחה, בכסף, במורשת שלה? ומה שקרה בביקורים האלה זה שינה הכל. זה חשף אמיתות קשות, זה שבר לבבות, וזה הוביל להחלטה שאף אחד מהילדים לא ציפה לה. אז תתכוננו, כי הסיפור הזה הוא מסע רגשי, מסע על משפחה, על אהבה ועל מה שבאמת חשוב בחיים. בואו נתחיל מההתחלה. בואו נדבר על רחל לוי. רחל, 68 שנים, אלמנה, אמא ל3 ילדים. רחל הייתה אישה פשוטה, חרוצה, שעבדה כל חייה כבעלת חנות קטנה לבדים בירושלים. היא והבעל שלה, משה, בנו את החיים שלהם מאפס. הם לא היו עשירים, אבל הם חסכו, השקיעו, ולאט לאט בנו משהו. כשמשה מת לפני 5 שנים, הוא השאיר לרחל בית בשווי 2 מיליון שקל, חיסכון של עוד 1 מיליון, והחנות. בסך הכל, רחל ישבה על 3 מיליון שקל. 3 מיליון זה הרבה כסף, וכשיש 3 ילדים זה הופך להיות עניין של מתיחות, כי כל אחד מהילדים יודע, יום אחד האמא תמות, והכסף הזה יתחלק, והשאלה היא, כמה כל אחד יקבל. עכשיו, בואו נכיר את הילדים. הבן הבכור, עמית, בן 45. עמית הוא עורך דין מצליח בתל אביב. הוא נשוי, 2 ילדים, חי חיים טובים. עמית הוא הבן שתמיד היה עסוק, תמיד עובד, תמיד רץ, תמיד אין לו זמן. כשרחל מתקשרת אליו, הוא עונה, אבל מהר מסיים את השיחה. אמא, אני בפגישה, אני אחזור אליך. והוא לא חוזר. עמית מבקר את רחל פעם בחודשיים, לפעמים פחות. וכשהוא מגיע, הוא מדבר על העבודה, על הלקוחות, על הכסף. הוא לא שואל את רחל איך היא, מה היא צריכה, איך היא מרגישה. הבת האמצעית, שירה, בת 42. שירה היא מעצבת פנים, חיה בהרצליה, נשואה לבעל עסקים עשיר. שירה הייתה תמיד הבת היפה של המשפחה, זו שדאגה למראה שלה, לבגדים, לרכב. שירה מתקשרת לרחל פעם בשבוע, אבל השיחות תמיד קצרות. אמא, מה שלומך? טוב, אני צריכה לרוץ לפגישה. שירה מבקרת את רחל פעם בחודש, תמיד עם סיבה. אמא, אני בקרבת מקום, אז עצרתי. היא נשארת חצי שעה, שותה קפה ורצה. ורחל תמיד מרגישה שהביקורים של שירה הם מתוך חובה, לא מתוך אהבה. הבן הצעיר, דני, בן 38. דני הוא המורכב שבשלושה. דני לא הצליח בחיים כמו האחים. הוא עבד בעבודות שונות, לא מצא את עצמו. גרוש, גר בדירה שכורה קטנה בפתח תקווה. דני מבקר את רחל הכי הרבה, פעם בשבוע. והוא תמיד נחמד, תמיד שואל איך היא, תמיד מציע עזרה. אבל יש משהו שמטריד את רחל. דני תמיד מבקש כסף. אמא,
אפשר 5,000 שקל? יש לי חוב. אמא, אפשר עוד 3,000? החשמל התנתק. ורחל נותנת, כי היא אמא. אבל בפנים היא תוהה. האם דני מבקר אותה כי הוא אוהב אותה, או כי הוא צריך את הכסף? רחל חיה עם השאלות האלה שנים, ועד שמשה היה בחיים, היא לא חשבה על זה יותר מדי. אבל אחרי שהוא מת, והיא נשארה לבד, השאלות התחילו להציק לה. האם הילדים שלי באמת אוהבים אותי? או שהם רק מחכים לכסף? ואז, בספטמבר 2024, רחל התחילה להרגיש לא טוב. כאבים בבטן, עייפות, חולשה. היא הלכה לרופא, עשתה בדיקות, והתוצאות היו הרסניות. סרטן בלבלב, שלב 4. מתקדם. הרופא אמר לה, רחל, אני מצטער, זה מאוד מתקדם. יש לנו אופציות טיפול, אבל הסיכויים לא גבוהים. את צריכה להתכונן. 6 חודשים, אולי שנה. רחל ישבה במשרד של הרופא ולא בכתה. היא ידעה שהיום הזה יבוא. היא בת 68, היא חיה חיים מלאים, אבל היא לא הייתה מוכנה למות בלי לדעת מי מהילדים שלה באמת ראוי לקבל את המורשת שלה. רחל יצאה מהמרפאה, נסעה הביתה וישבה על הספה. היא חשבה שעות, והיא קיבלה החלטה. היא לא תספר לילדים על הסרטן. לא עדיין. קודם היא תבדוק אותם. היא תבדוק מי מהם באמת טוב לב. מי מהם באמת ראוי. ואז רחל קיבלה רעיון משוגע. רעיון שרוב האנשים לא היו מעיזים לעשות. היא תתחפש לקבצנית. תלך לכל אחד מהילדים שלה בנפרד, והיא תראה איך הם מתייחסים אליה. אם הם לא יודעים שהיא האמא שלהם, איך הם מתייחסים לזר שצריך עזרה? כי רחל האמינה במשהו פשוט. אדם שלא עוזר לזר ברחוב לא באמת טוב לב, ואם הוא לא טוב לב, הוא לא ראוי לקבל את הכסף שלה. רחל התחילה לתכנן. היא קנתה בגדים ישנים ומלוכלכים מחנות יד שנייה. היא לא התקלחה יומיים כדי להיראות מוזנחת. היא לקחה שק ישן ושמה בו כמה חפצים, כאילו זה כל מה שיש לה בעולם, והתכוננה לביקורים. ביקור ראשון, עמית, הבן הבכור. ביקור שני, שירה, הבת האמצעית. ביקור שלישי, דני, הבן הצעיר. רחל ידעה שזה יהיה קשה. רחל ידעה שזה יכאב, אבל היא הייתה חייבת לדעת את האמת. יום ראשון בבוקר, אוקטובר 2024. רחל 4. רחל לבשה את הבגדים הישנים, לקחה את השק ויצאה מהבית. היא נסעה באוטובוס לתל אביב, לרחוב בו גר עמית. דירה יוקרתית בבניין חדש, קומה 10 עם נוף לים. רחל ידעה שעמית יוצא לעבודה בסביבות 8:30 בבוקר. היא המתינה ליד הבניין. התיישבה על הרצפה ליד הכניסה, והעמידה פנים שהיא קבצנית. 8:25. עמית יוצא מהבניין. חליפה מגוהצת, תיק אור, טלפון ביד, נראה עסוק. רחל מרימה את הראש, ועומדת בקול חלש. סליחה אדוני, יש לך כמה שקלים? אני לא אכלתי מאתמול. עמית מסתכל עליה, והפנים שלו מתכווצים בגועל. הוא לא עוצר. הוא ממשיך ללכת, מהר, כאילו היא לא קיימת. רחל קוראת אחריו. בבקשה, רק כמה שקלים. עמית מסתובב, ואומר בקול קר, תעבדי. יש מספיק מקומות עבודה. אל תתיישבי פה ותבקשי נדבות. והוא הולך.
רחל יושבת שם, מרגישה את הלב שלה נשבר. זה הבן שלה, הבן שגידלה, שנתנה לו הכל, והוא אפילו לא נתן לה 10 שקלים. לא רק זה, הוא דיבר אליה בזלזול. אבל רחל לא מוותרת. היא ממתינה שם עוד 10 דקות. רואה עוד שכנים יוצאים, אבל אף אחד לא עוזר. ואז היא קמה ונוסעת הביתה. בדרך היא בוכה. לא בגלל שעמית לא נתן לה כסף, אלא בגלל איך הוא דיבר אליה. בגועל, באכזריות, כאילו היא לא בן אדם. רחל מגיעה הביתה, מתקלחת ויושבת על הספה. היא חושבת, אולי עמית פשוט היה עסוק, אולי הוא היה לחוץ, אולי זה לא ממש מייצג אותו. אבל בעומק הלב, רחל יודעת, עמית לא טוב לב. עמית חושב שאנשים עניים צריכים פשוט לעבוד. הוא לא מבין שלפעמים אנשים צריכים עזרה, והוא לא מוכן לעזור. רחל מחליטה, עמית לא יקבל את כל הירושה. אולי משהו, אבל לא הכל. היא ממשיכה לביקור השני. יום שלישי, אותו שבוע. רחל שוב לובשת את הבגדים הישנים, לוקחת את השק ונוסעת להרצליה. שירה גרה בבית פרטי גדול, עם גינה מטופחת לשער אוטומטי. רחל יודעת ששירה יוצאת לסטודיו שלה בסביבות 10 בבוקר. היא מחכה ליד השער, יושבת על המדרכה, והעמידה פנים שהיא קבצנית. שעה 10. שירה יוצאת מהבית. לבושה בבגדים מעוצבים, משקפי שמש יקרים, תיק מותג. היא נכנסת למכונית שלה, רכב יוקרה חדש. רחל קמה, ניגשת אל החלון של המכונית, ודופקת בעדינות. שירה מורידה את החלון, מסתכלת על רחל, ואומרת בקול מרוחק, כן. רחל אומרת, גברת, סליחה נפריע, אני לא אכלתי היום. יש לך אולי כסף קטן לקנות משהו? שירה מסתכלת עליה, והפנים שלה מתכווצים. אני לא נותנת כסף לקבצנים, זה רק מעודד את זה. את צריכה ללכת למוסד לעזרה סוציאלית. והיא סוגרת את החלון, מניעה את המכונית, ונוסעת. רחל עומדת שם, מרגישה דמעה זולגת. שירה, הבת שלה. הבת שהיא קנתה לה בגדים, שילמה לה לימודים, נתנה לה הכל. ושירה לא נתנה לה אפילו 20 שקל. לא רק זה, שירה דיברה אליה כאילו היא מטרד, כאילו היא לא ראויה לעזרה. רחל חוזרת הביתה, ושוב היא בוכה. היא מבינה, שירה לא באמת אכפת לה מאנשים אחרים. שירה אכפת לה מהמראה שלה, מהכסף שלה, מהסטטוס שלה, אבל לא מאנשים שצריכים עזרה. רחל מחליטה, גם שירה לא תקבל את כל הירושה. אולי משהו, אבל לא הכל. נשאר ילד אחד, דני, הבן הצעיר, הבן שתמיד מבקש כסף. רחל לא בטוחה מה לצפות. האם דני יעזור, או שגם הוא יתעלם? יום חמישי, אותו שבוע. רחל מתלבשת שוב בבגדים הישנים, לוקחת את השק ונוסעת לפתח תקווה. דני גר בדירה קטנה בשכונה ותיקה, בניין ישן, קומה שלישית, בלי מעלית. רחל יודעת שדני יוצא לעבודה, הוא עובד במחסן, בסביבות 7 בבוקר. היא מגיעה לשם ב-6:45. יושבת ליד הכניסה לבניין ומחכה. 7. דני יוצא. הוא לבוש בבגדי עבודה פשוטים, נראה עייף. הוא רואה את רחל יושבת שם ועוצר. שלום, הוא אומר. את בסדר? רחל מרימה ראש ואומרת בקול חלש. אני לא אחי. אני לא אכלתי מאתמול. יש לך אולי משהו? דני מסתכל עליה, והפנים שלו מתמלאים באמפתיה.
כן, חכי רגע. הוא חוזר לדירה, עולה 3 קומות ויורד אחרי 5 דקות. בידיים שלו שקית עם כריך, בקבוק מים ובננה. קחי, הוא אומר, זה מה שיש לי בבית. אני מצטער שאין לי יותר. רחל מסתכלת עליו, מרגישה את הדמעות עולות. תודה רבה, היא אומרת. דני מחייך. תאכלי בבריאות, ואם את צריכה עוד משהו, אני כאן. בדרך כלל בערב אחרי 6. והוא הולך לעבודה. רחל יושבת שם, אוחזת בשקית ובוכה. לא בכי של עצב, בכי של התרגשות. דני, הבן שלה, שתמיד מבקש כסף, הבן שהיא חשבה שאולי הוא רק מחכה לירושה, הוא הבן היחיד שעזר לה. והוא לא רק עזר, הוא עלה 3 קומות, הביא לה אוכל, דיבר איתה, בכבוד, בחום. הוא לא התייחס אליה כאילו היא פחות ממנו. הוא התייחס אליה כאל בן אדם. רחל חוזרת הביתה, ויודעת מה היא צריכה לעשות. רחל יושבת בבית, חושבת על מה שקרה. 3 ילדים, 3 תגובות שונות לחלוטין. עמית דיבר אליה בגועל, לא עזר, אמר לה, תעבדי. שירה התעלמה, אמרה לה ללכת למוסד סוציאלי. נסע. דני עלה 3 קומות, הביא לה אוכל, דיבר איתה בכבוד. רחל יודעת מה היא צריכה לעשות, אבל זה לא קל, כי עמית ושירה הם עדיין הילדים שלה. היא אוהבת אותם, אבל היא גם מבינה, הם לא ראויים לקבל את כל הכסף שלה. רחל מתקשרת לעורך דין וקובעת פגישה. היא מגיעה למשרד שלו ואומרת, אני רוצה לשנות את הצוואה שלי. עורך הדין מסתכל עליה. בסדר, רחל. מה את רוצה לעשות? רחל נושמת עמוק. יש לי 3 ילדים. עד עכשיו החלוקה הייתה שווה. כל אחד מקבל 1/3. אני רוצה לשנות את זה. עורך הדין מקשיב. איך את רוצה לחלק? רחל אומרת, דני, הבן הצעיר שלי, יקבל 2 מיליון שקל. עמית ושירה יקבלו כל אחד 500,000. זה סך הכל 3 מיליון. עורך הדין מופתע. זה חלוקה מאוד לא שווה. את בטוחה? רחל מהנהנת. אני בטוחה. דני הוא היחיד שראוי. עורך הדין שואל, רחל, את יכולה להסביר למה? כי אם הילדים האחרים יתבעו את הצוואה, אני צריך להיות מוכן להגן. רחל מספרת לו הכל. על הסרטן, על ההתחפשות, על הביקורים. עורך הדין מקשיב, והעיניים שלו מתרחבות. רחל, הוא אומר, זה אחד הדברים הכי חכמים ששמעתי, ואני חושב שיש לך צודקת. אם הילדים שלך לא טובי לב, הם לא ראויים לכסף שלך. רחל מחייכת. תכתוב את הצוואה. אני רוצה שזה יהיה רשמי. עורך הדין כותב, רחל חותמת, וההחלטה נעשית סופית. עכשיו, רחל צריכה להחליט. האם היא תספר לילדים על הסרטן ועל הצוואה? היא מחליטה כן. היא תספר להם, אבל לא עכשיו. היא תחכה עוד קצת. חודשיים עברו. דצמבר 2024. הסרטן של רחל מתקדם. היא מרגישה חלשה יותר, כואבת יותר. היא יודעת שהזמן אוזל. רחל מחליטה, הגיע הזמן לספר לילדים. היא מתקשרת ל3 ומזמינה אותם לבית שלה. יש לי משהו חשוב להגיד לכם. בואו ביום שישי בערב. יום שישי מגיע. 3 מגיעים לבית של רחל. עמית בחליפה כמו תמיד עסוק. שירה לבושה יפה,
כמו תמיד מטופחת. ודני, בבגדים פשוטים, נראה מודאג. הם מתיישבים בסלון. רחל עומדת מולם ונושמת עמוק. ילדים, היא אומרת, יש לי משהו להגיד לכם, ולא יהיה קל. השלושה מסתכלים עליה, מחכים. רחל אומרת, אני חולה. סרטן בלבלב, שלב 4. הרופאים אומרים שיש לי עוד כמה חודשים. השלושה קופאים. עמית אומר, מה? אמא, למה לא אמרת לנו קודם? רחל אומרת, כי רציתי לברר משהו לפני. שירה שואלת, לברר מה? רחל נושמת עמוק. רציתי לדעת מי מכם באמת טוב לב. מי מכם ראוי לקבל את הכסף שלי. עמית מסתכל עליה, מבולבל. מה את מתכוונת? רחל מספרת להם הכל. על ההתחפשות, על הביקורים, על איך עמית דיבר אליה בזלזול, על איך שירה נסעה בלי לעזור, ועל איך דני עלה 3 קומות להביא לה אוכל. השלושה יושבים בהלם. עמית חיוור, שירה מרגישה בושה, ודני לא מבין. רחל ממשיכה. שיניתי את הצבא. דני יקבל 2 מיליון שקל, עמית ושירה, כל אחד יקבל 500,000. זו ההחלטה שלי. עמית קופץ. מה? אמא, זה לא הוגן. את לא יכולה לעשות את זה. רחל מסתכלת עליו. למה זה לא הוגן, עמית? כי לא עזרת לקבצנית ברחוב? עמית אומר, אמא, אני לא ידעתי שזו את. אם הייתי יודע, הייתי עוזר. רחל אומרת, בדיוק. אם היית יודע. אבל כשלא ידעת, לא עזרת. זה אומר שאתה לא באמת טוב לב. אתה טוב רק למי ששווה לך משהו. שירה בוכה. אמא, אני מצטערת. אני לא ידעתי. אם הייתי יודעת. רחל אומרת, שירה, גם את. אם היית יודעת. אבל כשלא ידעת, לא אכפת לך. אמרת לי ללכת למוסד סוציאלי, כאילו אני לא ראויה לעזרה שלך. דני יושב בשקט, לא מבין מה קורה. אמא, הוא אומר, אני לא הבנתי. את הקבצנית הזו? זו הייתי את? רחל מחייכת אליו דרך הדמעות. כן, דני. זו הייתי אני. ורק אתה עזרת. רק אתה טיפלת בי כמו בן אדם. רק אתה הראית לב אמיתי. דני מתחיל לבכות. אמא, אני לא עשיתי כלום מיוחד. זה פשוט מה שנכון. רחל אומרת, בדיוק דני. זה מה שנכון. ואתה היחיד שעשה את זה. בגלל זה את מגיע לך את הכסף. עמית לא מאמין. אמא, זה בגלל שאני לא נתתי לקבצנית 10 שקל? זה בגלל זה שאני מאבד את הירושה שלי? רחל מסתכלת עליו, והעיניים שלה מלאות עצב. עמית, זה לא בגלל 10 שקל. זה בגלל איך התייחסת. בגלל מה שאמרת. בגלל שלא ראית בן אדם שצריך עזרה. ראית מישהו שמפריע לך בדרך לעבודה, ואמרת לי, תעבדי. כאילו אני בחרתי להיות ברחוב. כאילו אני פחות ממך. עמית שותק. הוא יודע שהיא צודקת. הוא זוכר את הרגע הזה. הוא זוכר איך הוא הרגיש גועל כשראה את הקבצנית. ועכשיו הוא מבין. זו הייתה האמא שלו. והוא התייחס אליה כמו לזבל. שירה ממשיכה לבכות. אמא, אני כל כך מצטערת. אני לא חשבתי. אני פשוט... אני לא יודעת מה לומר. רחל אומרת, שירה, את לא צריכה להגיד כלום. המעשים שלך אמרו הכל. את גרה בבית של 5 מיליון שקל. את נוהגת ברכב של 500,000. ולא היה לך 20 שקל לתת לאישה שמבקשת אוכל. לא כי אין לך, אלא כי לא אכפת לך. שירה יודעת שהיא צודקת. שירה תמיד חיה בבועה שלה.
בועה של יופי, של כסף, של סטטוס, והיא שכחה להיות אדם. היא שכחה להיות בן אדם שרואה אחרים. דני יושב שם, מחזיק את הראש בידיים, בוכה. אמא, הוא אומר, אני לא רוצה את הכסף. אני רק רוצה אותך. אני לא רוצה שתמותי. רחל ניגשת אליו, מחבקת אותו, ובוכה איתו. אני יודעת מתוק שלי. אני יודעת. אבל זה החיים. וכשאני אלך, אני רוצה לדעת שהכסף שלי הולך למישהו טוב. למישהו שיעשה איתו דברים טובים. למישהו שיזכור מה למדתי אותו. להיות אדם טוב לב. עמית קם, ניגש לרחל. אמא, אני מצטער. באמת מצטער. אני יודע שלא הייתי הבן הכי טוב. אני יודע שהייתי עסוק, קר, לא נתתי לך מספיק תשומת לב. אבל אני אוהב אותך, ואני לא רוצה לאבד אותך. רחל מסתכלת עליו. אני יודעת שאתה אוהב אותי, עמית. אבל אהבה זה לא רק מילים, זה מעשים. וכשהייתה לי הזדמנות לראות את המעשים שלך כלפי זר, כלפי מישהו שאתה לא מכיר, ראיתי קור. ראיתי חוסר אמפתיה. ואני לא יכולה לתת את הכסף שלי למישהו שלא יודע לתת מעצמו. שירה ניגשת גם היא. אמא, אני מבטיחה לך, אני אשתנה. אני אהיה אדם טוב יותר. אני אתן צדקה. אני אעזור לאנשים. אני אהיה אחרת. רחל מחייכת חיוך עצוב. שירה, אני שמחה לשמוע את זה. ואני מקווה שאת באמת תשתני. אבל אני לא משנה את הצוואה. ההחלטה נעשתה. דני יקבל את רוב הכסף. ואתם תקבלו משהו, כי אתם עדיין הילדים שלי. אבל לא הכל. עמית יושב בחזרה על הכורסה, מביט ברצפה. הוא יודע שאין טעם להתווכח. האמא שלו קיבלה החלטה. והיא צודקת. הוא היה אגואיסט. הוא חי בבועה של הצלחה וכסף, ושכח להיות אדם. ועכשיו הוא משלם את המחיר. שירה, גם היא יושבת, בוכה בשקט. היא מבינה שהאמא שלה לא תשנה את דעתה. היא מרגישה בושה. בושה עמוקה. איך היא יכלה להתנהג ככה? איך היא יכלה להתעלם מאישה שמבקשת עזרה? גם אם זו לא הייתה האמא שלה. איך היא יכלה? דני מרים את הראש, מסתכל על רחל. אמא, כמה זמן יש לך? רחל נושמת עמוק. הרופאים אומרים כמה חודשים, אולי פחות. הסרטן מתקדם. דני אומר, אני הולך להיות איתך כל יום. אני לא הולך לעזוב אותך לבד. רחל מחייכת. אני יודעת מתוק שלי. אני יודעת. עמית אומר, גם אני אבוא יותר. אני אקח חופש מהעבודה. אני אהיה פה. שירה אומרת, גם אני. אני אבוא כל יום. אני אבשל לך. אני אדאג לך. רחל מסתכלת על שלושתם ואומרת, אני רוצה שתבינו משהו. אני לא עשיתי את זה כדי לפגוע בכם. אני עשיתי את זה כדי ללמד אתכם. כדי להראות לכם מה חשוב בחיים. לא הכסף, לא ההצלחה, לא הסטטוס, אלא האדם שאתם. איך אתם מתייחסים לאחרים, איך אתם עוזרים, איך אתם נותנים. זה מה שנשאר אחרי שאתם הולכים. לא הכסף, המעשים. השלושה שותקים, מקשיבים, ורחל ממשיכה. דני, אתה לא עשיר. אתה לא מצליח כמו האחים שלך. אבל אתה בן אדם טוב, ויש לך לב זהב. ובגלל זה אתה ראוי. לא בגלל שאתה מושלם, אלא בגלל שאתה מנסה.
בגלל שאתה נותן, גם כשאין לך. זה מה שעושה אותך מיוחד. דני בוכה. תודה אמא, תודה שהאמנת בי. רחל אומרת, תמיד האמנתי בך, גם כשאחרים לא, גם כשאתה לא האמנת בעצמך. החודשים הבאים היו קשים. רחל הידרדרה, הסרטן התקדם, הכאבים גברו, והילדים היו שם, כל יום. עמית לקח חופש מהעבודה, בא כל יום אחר הצהריים. שירה ביטלה פגישות, הגיע כל בוקר. ודני היה שם כמעט 24 שעות ביממה. הוא ישן בסלון של רחל, התעורר כל פעם שהיא צעקה מכאב, נתן לה תרופות, החזיק את ידה. עמית ושירה ראו את זה. הם ראו איך דני דואג לאמא, איך הוא נותן לה הכל, והם הבינו למה האמא בחרה בו. לא כי הוא עשיר, לא כי הוא מצליח, אלא כי הוא אוהב, באמת אוהב. יום אחד, שבועיים לפני שרחל מתה, עמית ודני ישבו בסלון בזמן שרחל ישנה. עמית אמר לדני, אני רוצה להגיד לך משהו. דני הסתכל עליו. כן? עמית אמר, אני קינאתי בך כל החיים. חשבתי שאתה כישלון, שאתה לא מספיק טוב. אבל עכשיו אני מבין שאני הייתי הכישלון, לא אתה. אני זה שלא הצליח להיות אדם טוב. אתה הצלחת, ואני מצטער שלא ראיתי את זה קודם. דני הופתע. עמית, אתה לא כישלון. אתה עורך דין מצליח, יש לך משפחה, יש לך כסף. עמית אמר, אבל אין לי לב, לא כמו שלך. ואמא הראתה לי את זה, והיא צדקה. דני אמר, אמא רק רצתה שנהיה אנשים טובים. זה הכל. עמית הנהן. אני יודע, ואני הולך לנסות. אני הולך להיות אדם טוב יותר. אני מבטיח. שירה שמעה את השיחה מהמטבח. היא נכנסה לסלון. גם אני, היא אמרה. גם אני הולכת להשתנות. אני הולכת להיות אדם טוב יותר. לעזור יותר. לתת יותר. דני חייך. אני בטוח שאמא תשמח לשמוע את זה. שבועיים אחר כך, בפברואר 2025, רחל מתה. בשקט, בביתה, עם 3 הילדים לידה. היא אחזה בידיים שלהם, חייכה, ואמרה, אני אוהבת אתכם, כולכם. אל תשכחו את מה שלימדתי אתכם. והיא סגרה את העיניים, ללכת. הילדים בכו, 3. אפילו עמית שתמיד היה חזק בכה כמו ילד קטן, ושירה שתמיד דאגה למראה שלה, לא אכפת לה שהמסקרה שלה זלגה. ודני החזיק את האמא שלה, לחש לה, תודה אמא, תודה על הכל. ההלוויה הייתה קטנה, משפחה, כמה חברים. ובסוף, אחרי שכולם הלכו, 3 הילדים ישבו ליד הקבר. עמית אמר, אני הולך לעשות משהו לזכרה. אני הולך לפתוח קרן צדקה, לעזור לאנשים שצריכים. שירה אמרה, גם אני הולכת להתנדב, לעזור למשפחות נזקקות. דני אמר, אמא הייתה רוצה את זה. עמית הסתכל עליו. דני, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא כועס עליך שקיבלת את רוב הכסף. אתה ראוי לזה. ואני יודע שתעשה דברים טובים איתו. דני אמר, אני הולך להשתמש בו כדי לעזור לאנשים, כמו שאמא עזרה לי כל החיים. שירה אמרה, אמא לימדה אותנו שיעור שלא נשכח אף פעם, שכסף זה לא הכל, שמה שחשוב
זה מי שאתה, ואיך אתה מתייחס לאחרים. השלושה ישבו שם, ליד הקבר, והבטיחו לעצמם. הם יהיו אנשים טובים יותר, בשביל האמא שלהם. שנה עברה, פברואר 2026. דני עשה דברים מדהימים עם הכסף. הוא קנה דירה קטנה ונחמדה, אבל לא מותרת. הוא פתח עסק קטן, בית קפה חברתי שנותן עבודה לאנשים במצוקה. והוא תרם חלק גדול מהכסף לעמותות שעוזרות לחסרי בית. עמית עשה את מה שהבטיח. הוא פתח קרן צדקה לזכר האמא שלו, שנותנת מלגות לילדים ממשפחות נזקקות. והוא התחיל לעבוד פחות, ולבלות יותר זמן עם המשפחה שלו.